ערב טוב לכולם. למי שלא מכיר, לי קוראים ירון זליכה, אני אה, המרצה שלכם בקורס הנוכחי, שתכף נתאר אותו, וגם אה, דיקן הפקולטה למנהל עסקים בקריאה אקדמית אונו. הקורס הנוכחי הוא קורס שיש לו שתי מטרות. המטרה הראשונה, כמו כל קורס אקדמי, בוודאי בתואר שני, הוא להקנות ידע וכלים. זה ברור. אבל המטרה השנייה בעינינו היא יותר חשובה, והיא לנסות ולפתח חשיבה ביקורתית. חשיבה ביקורתית בכלל, ובאופן ספציפי חשיבה ביקורתית על התהליכים הכלכליים-חברתיים הניהוליים, מנקודת הראות הניהולית, בכל זאת, או הרבה מנהל עסקים, נקודת הראות הניהולית בכל הנוגע למדיניות כלכלית וחברתית. במילים אחרות, אנחנו ננסה לראות ולבחון האם התובנות והאמיתות המקובלות הם אכן כזה ראה וקדש. אנחנו ננסה לראות האם אפשר לראות אחרת בכל הנוגע לתהליכי קבלת ההחלטות שרלוונטיים למדינות הכלכלית והחברתית ותהליכי קבלת החלטות אלה ננסה לבחון מהם האינטרסים שהם משרתים, האם הם מפיקים באמת את המירב לטובת הכלל, ואם הם לא מפיקים את המירב, מהם הכשלים הניהוליים והביקורתיים שמהם אנחנו יכולים גם ללמוד כמנהלים אבל גם ללמוד כציבור, ציבור מעורב, אכפתי. עכשיו אני רוצה להתחיל באיזשהו משפט באיזשהו משפט אה, שידוע לכם, אבל אני רוצה להעמיק טיפה את, ה, את ההבנה שלו. זה משפט שמילטון פרידמן השתמש בו, והוא שאין ארוחות חינם. עכשיו זה נשמע ברור, נכון? אין ארוחות חינם. כולנו יודעים. כל מי שלא צריך להיות מנהל בתואר שני כדי לדעת שאין ארוחות חינם. אבל המשמעות העמוקה... היא שלכל ארוחה או לכל תועלת, נעזוב את העולם הגסטרונומי לרגע, לכל תועלת יש עלות. אין שום תועלת עלי אדמות, לפחות בכלכלה, שאין לה עלות. והפוך גם קיים. אין שום עלות בעולם הכלכלה. שום דבר שיש לו עלות, אבל אין לו גם תועלת. ולכן, כאשר מציגים לנו תהליכים כלכליים או ניהולים או חברתיים, ומציגים לנו את העלות בלי שמציגים לנו את התועלת, מה אנחנו צריכים להבין? שמנסים לעטות אותנו. למה מנסים לעטות אותנו? כי אם העלות היא יותר גבוהה מהתועלת, מה הבעיה להציג לנו גם את העלות וגם את התועלת? נעשה את החישוב לבד ונבין לבד. אז אם מציגים לנו רק עלות כדי למנוע מאיתנו לתמוך באיזשהו מהלך, המשמעות היא שלא נותנים לנו את כל האינפורמציה שנקבל החלטה לבד, אלא מכתיבים לנו את ההחלטה דרך הטעיה. כנ"ל הפוך. רגע, ובואו ניתן דוגמה. אומרים לנו שאם נבטל את חוק עידוד השקעות הון שזה חוק מאוד חשוב במרכאות שמעניק הטבות מס מפליגות למספר חברות גדולות. הוא אומר לנו בצורה ברורה אם נבטל את חוק עידוד השקעות הון חברה כמו אינטל תסגור את מפעלי הייצור שלה שימו לב אמרתי מפעלי הייצור לא אמרתי מרכז מחקר ופיתוח תסגור את מפעלי הייצור שלה ויפוטרו כמה אלפי עובדים זו ללא ספק עלות כבדה, נכון? אם יפטרו אלפיים איש ויסגרו מפעל שמייצא אולי מיליארד דולר בשנה, אני לא זוכר בדיוק את המספר, אבל סדרי גודל, זו בוודאי עלות למשק הישראלי, לחברה הישראלית, נכון? אבל אנחנו יודעים שאין עלות בלי תועלת, אז למה לא מציגים לנו את התועלת? ובוודאות יש תועלת, כי אין עלות בלי תועלת. ואנחנו בקורס, במהלך הקורס, כשנגיע לנקודה הזאת, גם נציג את התועלת. כך שכל אחד יוכל לבחון לעצמו האם התועלת עולה על העלות. עכשיו, מראש אתם יכולים להבין שאם לא הציגו לנו את התועלת, כנראה שהעלות היא לא כל כך גבוהה ביחס לתועלת. כי אם היא כן גבוהה ביחס לתועלת, היו כבר מציגים לנו ונותנים לנו להבין לבד. עוד דבר. שנובע מהעלות והתועלת, מעין ארוחות חינם, היא שכמעט לעולם העלות והתועלת לא שוכנים אצל אותו אדם. במילים אחרות, לכל צעד ניהולי, שוב, אני מדגים את כל החשיבה הביקורתית הזו על מדיניות כלכלית חברתית, אבל תזכרו, הקורס הזה הוא במנהל עסקים. אני מדגים את זה על מדיניות כלכלית חברתית, כי בזה אני בקי. אבל יכולנו לעשות את הקורס באותם רעיונות שאנחנו מדגימים את זה על עולם ניהולי אחר לא ניהול של מדיניות כלכלית ניהול של מדיניות אחרת או ניהול של עסק ושימו לב למה אמרתי לא זו בלבד שאין עלות בלי תועלת ואין תועלת בלי עלות אלא שהעלות והתועלת לא רובצים או שוכנים באותה קבוצה במילים אחרות יהיו צעדים כלכליים שישימו את העלות פה אבל את התועלת שם ויהיו צעדים ניהוליים שישימו את העלות פה ואת התועלת שם. עכשיו אם היינו רובוטים סליחה לא אם היינו רובוטים אם היינו בסיטואציה שבה העלות והתועלת היא על אותה קבוצה אז ההחלטות היו פשוטות היו בודקים מה התועלת בודקים מה העלות רואים הנטו חיובי ואין אף אלטרנטיבה טובה יותר, ומבצעים את הפעולה הזאת. לא היה צריך להתווכח, לא היה צריך להסתיר, לא היה צריך כלום. אז למה בכל זאת מציגים לנו לפעמים תועלת בלי עלות או עלות בלי תועלת? כיוון שזה לא על אותה קבוצה. ואם זה לא על אותה קבוצה, אז השאלה היא לא אם התועלת עולה על העלות, אלא אם הקבוצה שמקבלת את התועלת, יותר חזקה בכוח השפעתה מהקבוצה שסופגת את העלות. וכדי שיהיה כוח להשפעה, שתי הקבוצות צריכות קודם כל לדעת. לדעת. להבין מה העלות, להבין מה התועלת, להבין שזה בכלל נוגע אליהם. ישבתי השבוע עם קבוצה של מנהלי השקעות באחת מהחברות, חברות ההשקעה הפרטיות המובילות במשק. כמה עשרות מנהלים. והם אומרים לי, שמע, לא מבינים את הסיפור הזה של המתווה, למה אתה מתנגד? עכשיו בינינו, ונדבר על זה בה, כשנגיע לנושא, אבל כבר עכשיו אני אגיד לכם שבגדול הסיפור מאוד פשוט. ממשלת ישראל ידעה שיש הסתברות מאוד גבוהה למצוא גז בשני מאגרים ספציפיים, היא ידעה את זה בסוף 2007 או תחילת 2008, שנים קודם לכן היא לא ידעה, כלומר כאשר חילקו את הרישיונות למשל של ים תטיס, מאגר הגז הקטן הראשון שגילו, לא ידעו שיש סיכוי לגז לכן הרישיון לא היה שווה הרבה כי הסיכון היה מאוד מאוד גבוה אבל בסוף 2007 תחילת 2008 בגלל סיפורים שנדבר עליהם במהלך הקורס שקשורים לשחיתות אולי, למינה לא תקין, לחוסר שקיפות אנחנו עוד נדון בזה הממשלה ידעה או יותר נכון קבוצה מאוד מצומצמת של אנשים במועצת הנפט והגז בראשות פואד בן אליעזר ותחת ראש הממשלה אהוד אולמרט ידעו שיש הסתברות מאוד גבוהה למצוא גז בשני מאגרים במקום להודיע על זה לציבור ולפרסם אולי מכרז הם מחלקים את המאגרים האלה את הרישיונות בחדרי חדרים בחינם וללא מכרז ולאותו אדם כן ממש כך ממש כך עכשיו, מה כל כך מסובך בזה? דבר נוסף, אחרי שנתנו את הרישיונות האלה בחינם וללא מכרז, לאותו אדם, שימו לב, יצרו פה מונופול במו ידיהם. מילא היו מחלקים את שני הרישיונות בחינם וללא מכרז ובחדרים רק לשני אנשים, שהתחרו אחד בשני, אבל חיכו את זה לאותו אדם. אז אחרי שיצרו את המונופול, הוא חפר, כמובן מצא גז, ומכר אותו לחברת החשמל, היינו לנו, במחיר מופקע. עכשיו, לפי חוק, אם אתה מונופול, אתה נתון תחת הסמכות של הריבון לפקח על המחירים שלך. עכשיו, הריבון לא יכול להגיד לך תמכור בחצי דולר, הוא צריך לבדוק לפי החוק מה העלות שלך, להוסיף לך רווח סביר שהולם את הסיכון שלא נשאת במקרה הזה כמעט, אבל נעזוב את זה, ולקבוע את המחיר ברמה שתגלם עלות פלוס רווח סביר. עכשיו, מכיוון שקנינו גז מאותו תשובה, חמש דקות קודם לכן, במאגר שהוא חפר בסיכון מלא בשני דולר שבעים, אז ברור לכם איפה אזורי החיוג של המחיר, והנה הוא מוכר לנו את הגז בין שישה לשמונה דולרים. והממשלה לא מטילה פיקוח על המחירים. אבל אחרי שאנשים כמוני צועקים, מה עם הפיקוח על המחירים? מילא, נתתם להם את זה בחינם. לפחות תקנו בחזרה במחיר נורמלי. אז פתאום נולד, נולד מתווה הגז, שמה הוא בגדול אומר? ש-15 שנה לא יפקחו עליהם, כדי להבטיח שב-15 שנים הבאות גם לא יהיה פיקוח על המחירים. זה מסובך? את האמת, זה מסובך. אז למה ציבור של מנהלי ההשקעות, שהם בכל זאת יותר בקיאים, לא, לא, לא מבינים? כי את התובנה הפשוטה הזאת של התחייבות שלא של לפקח על המחירים 15 שנה, טמנו בתוך מתווה של 200 עמודים עם 600 סעיפים, שכל המשמעות שלהם זה כל מיני דברים קטנים שהם הרבה פחות חשובים, לא אמרתי לא חשובים, אבל הרבה פחות חשובים מהדבר הכי חשוב הזה. כך שהציבור לא יודע. זאת אומרת שחוסר הידיעה היא זו שעומדת מאחורי האפשרות שקבוצה שמקבלת תועלת מצומצמת מהעלות תצליח להביא להחלטה שהעלות שלה גבוהה מהתועלת. אז המטרה שלנו בקורס הזה היא כפי שאמרתי לפתח חשיבה ביקורתית שתנסה לעזור לנו א' להבין מה הצד השני של החלטות כיצד אנחנו אמורים לחשוב כדי להבין את הצד השני, ומהם המנגנונים והכלים שמביאים לפעמים לקבלת החלטות שהיא לא יעילה מבחינה כלכלית לכלל, אבל היא מאוד יעילה לחלק. עכשיו, על הבסיס הזה אנחנו ננסה להשיב תוך שימוש בבסיס. החשיבה ביקורתית הזו, אנחנו ננסה להשיב על שאלה אחת פשוטה. וכל הקורס יעסוק באותה שאלה. זאת אומרת, כל ההדגמה שנעשה, תתבסס, או ת, תנסה בשימוש כדי לבסס תשובה לשאלה אחת, שאני כבר אומר לכם מה השאלה, וכבר אגיד לכם מה התשובה. ואם השתכנעתם, אז אתם יכולים לדלג על הקורס, לקום, ללכת, להגיד תודה, הבנו אותך להתראות. זה לא יוותר, לא נוותר לכם על העבודה שצריך לעשות בסוף, אבל... ומהי השאלה? השאלה היא, ואני מזהיר אתכם מראש, כי זו שאלה שתעצבן אתכם, השאלה היא, מדוע ישראל היא המדינה הכי ענייה במערב? עכשיו, השאלה הזו שכבר אני אומר לכם מה התשובה, והתשובה היא המדיניות הכלכלית. המדיניות הכלכלית היא מחולל העוני המרכזי. 90% אחוז מהפערים בינינו לבין המערב נעוץ בפערים באיכות המד... המדיניות הכלכלית, או יותר נכון בקבלת החלטות שהעלות גבוהה מהתועלת. עכשיו אמרתי שהשאלה הזאת היא, היא, היא פרובוקטיבית ומעצבנת. עכשיו למה היא מעצבנת? היא מעצבנת כי אנחנו אוהבים את המדינה שלנו. כולנו אוהבים את המדינה שלנו. אני אוהב את המדינה שלנו מאוד. ומכיוון שאני אוהב את המדינה שלנו, גם לי זה לא נוח לשמוע משפט שהוא שלילי. שימו לב, המדינה הכי ענייה במערב. לא מדינה ענייה, מהעניות. הכי ענייה במערב. עכשיו זה משפט שהוא מעצבן. אנחנו אוהבים את המדינה, אנחנו גאים בה, ואנחנו גם יודעים שהמדינה שלנו הגיעה להישגים מאוד מאוד מרשימים בתקופה יחסית קצרה בהיסטוריה, בהרבה תחומים. בוודאי בתחום הביטחוני. אבל לא רק בתחום הביטחוני. בתחום האמנויות, הספרות, הקולנוע, בתחום המחקר והפיתוח, בתחום ההשכלה הגבוהה, בתחום הכלכלה. המחקר הכלכלי. אבל מה לעשות שבתחום העוני והרווחה אנחנו לא מיימשים את הפוטנציאל שלנו. עכשיו, מכיוון שאנחנו אוהבים את המדינה וחושבים עליה טובות ובצדק, משפט כמו המדינה הכי ענייה במערב יוצר לנו איזושהי תחושה שאפשר לדמות אותה, לא עלינו, לתחושה של אבל. כי אנחנו נאלצים להיפרד מאיזה משהו שנוח לנו לחשוב. עכשיו, מי שלמות פסיכולוגיה יודע שאבל, או תגובות על אבל, או תגובה על אבל נחלקת לה, לארבעה שלבים. בשלב הראש... ואתם, לצערי, תיאלצו לעבור את ארבעת השלבים האלה בקורס שלי. בשלב הראשון זה שלב של הכחשה, התנגדות. מה פתאום, זה לא נכון. עכשיו אני בטוח שגם אלה שמה, עוד, שיש להם דעה קדומה חיובית על דעותיי, זאת אומרת, מקשיבים ברוב קשב, לא בגלל שאתם סטודנטים מושמעים, אלא בגלל שאתם שמעתם משהו עליי, אז יש יכול להיות שלחלקכם יש דעות קדומות חיוביות. לקחת ברצינות את מה שאני אומר. אז גם אלה שלוקחים ברצינות את מה שאני אומר, אני בטוח שאומרים לעצמם ברגע, בלב, אולי הוא קצת מגזים. למה להתלהם? למה להגזים? הכי ענייה. ככה, גם לדרוך, גם לעשות ככה. בסדר, ענייה. אנחנו יודעים שאנחנו לא שווייץ. הבנו. שווייץ אנחנו לא, אבל הכי ענייה. נו, באמת, למה הוא מגזים? לכן, אנחנו את השיעור הזה, אנחנו נקדיש לברר מה זה עוני, איך מודדים עוני, ולמה אתם לא יכולים להמשיך בהכחשה כי לא תמצאו אפילו מדד עוני אחד שבו אנחנו לא בתחתית. בא... וכבר אני אומר לכם שעוני זה מושג רב-ממדי שאפשר למדוד אותו מזוויות ראייה שונות, וכל זווית ראייה בדרך כלל מדרגת את מדינות המערב בצורה שונה. זאת אומרת, יש מדדים שמציגים מדינות מסוימות בצמרת העוני, יש מדדים שמציגים מדינות אחרות בצמרת העוני. המדינה הנייה, סליחה, המדינה היחידה שמככבת בצמרת של העוני בכל המדדים, זה רק ישראל. אחת ויחידה שמככבת בצמרת של כל המדדים, ובמדדים הכי חשובים, היא גם ראש וראשון. ובמדד הכי חשוב, לא רק שהיא ראש וראשון, היא עם פער גדול מול הבאה אחריה. ואת זה אנחנו נעשה היום. ולכן, אתם לא תוכלו ללכת הביתה תוך שאתם ממשיכים את ההכחשה. ולכן זה יביא אתכם, כבר עכשיו אני אומר לכם, אולי אפילו זה אפילו מתחיל לכם כבר כרגע, לשלב של התנגדות. התנגדות. עכשיו, את ההתנגדות... אתם תתרגמו לתירוצים. במילים אחרות, אתם אומרים, טוב, טוב, בסדר, אוקיי, שכנעת אותנו, אוקיי, הכי עניים במרב, וזה לא, לא באשמתנו. מה פתאום? זה לא באשמתנו. יש מלא תירוצים. זה לא, זה לא אנחנו בגללנו, בגלל דברים שקשורים לנו, להתנהגות שלנו. זה בגלל דברים אקסוגנים. ולכן כבר עכשיו אני נותן לכם שיעורי בית. כל אחד חוזר לשיעור הבא עם תירוץ אחד. עכשיו אנחנו נמפה את כל התירוצים על הלוח, ובשיעור הבא אנחנו נקדיש את השיעור הבא להפריך את כל התירוצים. כל התירוצים, אבל כבר עכשיו אני נותן לכם רמז. יש שני מכנים משותפים לרוב התירוצים שאתם תעלו, אם לא לכל. מכנה משותף אחד, שהם לא, הם לא יהיו נכונים. פשוט התירוצים לא נכונים. אבל המכנה המשותף השני זה שמאחורי התירוץ עומד, עומד, עומדת סיבה שלא קשורה בנו. היא קשורה למשהו אחר. למשהו שלא קשור בהתנהגות שלנו, של הרוב הדומם, של יהדות הדממה הזו. שתיקת הכבשים, איך שתרצו. וזה מזכיר לי את הביטוי אחריות. אתם יודעים איך אומרים אחראי באנגלית? Responsible, נכון? מה השורש של הביטוי? Respons, able. מי הוא האחראי? The one who is able to response. מי שמסוגל להגיב, הוא האחראי. אם אני לא מסוגל להגיב על איזושהי בעיה, אני בוודאי לא אחראי, נכון? רק אם אני מסוגל להגיב. אגב, איך אומרים בערבית? מישהו יודע? מסעול. מאיזה שורש? אתם שומעים את העברית אפילו, נכון? שאל. מי אחראי? מי שמסוגל לשאול, לדרוש תשובות, ואז גם לעשות עם זה משהו. אבל קובעי המדיניות שלנו מתרגמים את הביטוי אחראי כאילו מאחוריו עומד השורש אחר. מי אחראי? אחר, זה לא אני! אתם תראו שכל התירוצים האלה זה אחר, לא אני. כלומר, לא, לא קובעי המדיניות הכלכלית יכולים להשפיע עליהם. אבל בפועל אנחנו יודעים... מהמחקר הכלכלי ש-90% מהפערים הכלכליים בין מדינות. 90% זה פערים במדיניות הכלכלית, שהם בוודאי ובוודאי באחריות קובעי המדיניות. לכן, בשיעור השני, אנחנו נדרג את כל התירוצים שלכם, נמפה את כולם ונפריך אותם אחד-אחד. עכשיו, אחד. למה זה חשוב להפריך אותם אחד-אחד? למה זה חשוב לבקש מכם להביא את התירוצים? ראשית, כדי שלא תגידו אחר כך, אתה העלית את התירוצים שנוח לך להפריח, ולא העלית את התירוצים שאי אפשר להפריח. אז הוא רוצה להפך, מאתגר אתכם. תכה את המומחה, קדימה. אז לשיעור הבא תבואו תירוץ. עם תירוץ. הסיבה השנייה היא מכיוון שאני רוצה לנקות לכם את הראש, כי לדעתי, שטפו לכם את המוח. מילאו לכם את המוח בתירוצים שקריים, כדי שמה לא תעשו? לא תדונו בסיבות האמיתיות, קרי במדיניות הכלכלית. ולכן מהשיעור השלישי ואילך, ואם חרגנו בשיעור השני, לא הספקנו להפריך את כל התירוצים, לא יודע עם כמה תבואו פשוט, <laughs> אז נגלוש טיפה לתחילת השיעור השלישי. אבל מהשיעור השלישי, אחרי שניקינו את הראש והפרחנו את התירוצים השקריים, אנחנו נפרק את המדיניות הכלכלית ונראה את הקשר בינה, בין כל מרכיב במדיניות, או לפחות מרכיבים העיקריים במדיניות, לבין העוני והרווחה בישראל. בשלב הזה, לאט לאט, מהשיעור השלישי ואילך, אתם תעברו, אני מתנצל באמת, זה לא בכוונה, לשלב השלישי בתגובה על אבל, שזה ייאוש. אבל אנחנו נספיק לסיים את הדיון במדיניות הכלכלית עד השיעור הלפני האחרון, כך שלא תצאו מהקורס רק עם ייאוש, אלא נספיק גם לדון... לא, לא נקרא. לא, לא. אנחנו נספיק לדון במה כן צריך לעשות. כדי... לעבור לשלב הרביעי בהבל, וזה תקווה. תקווה. בניית תקווה. אוקיי. שאלות עד עכשיו. טוב. אז אם אין שאלות, אפשר להמשיך הלאה. מה? אוקיי. אז אמרתי, אנחנו נקדיש את השיעור הזה לבירור סוגיית העוני. אמרתי משפט שמחייב הגדרה, או כמה הגדרות. אמרתי שאנחנו המדינה הכי ענייה במערב. אז אנחנו צריכים, מה זה מדינה אני מניח שלא צריך להגדיר, נכון? אבל מה זה עוני אנחנו צריכים להגדיר, ומה זה מערב. אז בואו נתחיל מהסוף. בואו נגדיר מה זה מערב, ויותר חשוב, בואו נשאל את עצמנו למה אני בכלל משווה את עצמנו למערב. בואו נשווה את עצמנו. לאפריקה, או אסיה, אסיה, וניצא אחת מהמדינות העשירות באסיה. למה צריך להשוות את עצמנו למערב? אתם יודעים מה? בואו נשווה את עצמנו למערב, אבל בדור של ההורים שלנו. אז כבר אני אומר לכם, אנחנו, לא, ההורים שלנו <laughs> ההורים שלנו יותר, <laughs> יותר טוב מאיתנו, הסאבים שלנו, מצבם הכלכלי היה יותר גרוע משלנו. אז הנה, התקדמנו, מה רע? אז התשובה היא נחלקת לשתיים. א', חבל, למה ללכת לדור של הסבים? בואו נלך לדור של האדם הקדמון, שגרו על העצים, בכלל, אנחנו, מצבנו הכלכלי ישתפר. ובכל זאת, אנחנו רוצים להשוות את עצמנו למערב היום, מכיוון שברוב מדינות המערב, ברוב השנים, לא תמיד, תמיד יש יוצאים מן הכלל, אבל כמכלול, ברוב מדינות המערב, וברוב השנים נוהלה מדיניות כלכלית שהצליחה להביא למימוש מלא או כמעט מלא של הפוטנציאל של צמיחה ורווחה. אז אני לא באמת משווה אותנו למדינות, אני פשוט משווה אותנו למדיניות שיכולה לממש את רוב הפוטנציאל. וכאשר אני אפרק בשיעור השלישי ואילך את, את המדיניות הכלכלית שננקטה בישראל, אני אציין בפניכם בכל מרכיב במה זה שונה מאותה מדיניות שננקטה במערב, בדרך כלל, ברוב המדינות, לא כל השנים, אבל בדרך כלל, במה זה שונה ולמה השוני הזה הוא שגרם לנו שלא לממש את כל הפוטנציאל. אם המדיניות הזו הייתה ננקטת באפריקה, אז הייתי משווה אותנו לאפריקה. זאת אומרת, לא הגיאוגרפיה פה חשובה לנו, אלא ההשוואה למדיניות שיכולה להפיק ממשק מודרני את רוב הפוטנציאל, אין כל, אף פעם לא מפיקים את הכל, אבל את רוב הפוטנציאל, או לפחות למדיניות שאנחנו הכלכלנים יודעים לעשות הכי טוב. ובמה המדיניות שננקטה פה בישראל לאורך שנים רבות, עשרות שנים אפילו. שונה. ואנחנו גם נשאל את עצמנו האם זה היה תמיד. ואנחנו נגלה שזה לא היה תמיד. גם את זה אנחנו נגלה. ועדיין, לאיזה מדינות אני מכוון, או כשאנחנו הכלכלנים אומרים מערב, ואנחנו מתכוונים, המדיניות שננקטה באותן מדינות, לאיזה מדינות אנחנו מת... מתכוונים? ובכן, פה היה שינוי בהגדרות, התאמה של ההגדרות לאורך השנים. עד שנות ה-80 הכוונה הייתה גיאוגרפית, פשוט מאוד, לוקחים גיאוגרפית, אחרי מלחמת העולם השנייה, סטלין, פרס, קיר של ברזל וירטואלי, זה ביטוי של צ'רצ'יל, ממזרח אירופה, מה מערבה, מה שהיה מזרח, מקיר הברזל מזרחה, היה גוש סגור צנטרליסטי, לא חופשי, לא שקוף, ומקיר הברזל, מערבה, היו המדינות החופשיות יותר. אז כלכלנים, כשהם דיברו על המערב בשנות ה-70, שנות ה-80, הם התכוונו מקיר הברזל, מערבה, גיאוגרפית. כלומר, מתחילים ביוון, עוברים איטליה, מרכז אירופה, גרמניה, עוברים למערב אירופה, חוצים את התעלה, עוברים לבריטניה, לאירלנד. חוצים את האוקיינוס האטלנטי, ממשיכים ככה מערבה, לארצות הברית, לקנדה, ממשיכים, חוצים את האוקיינוס השקט, מערבה, תופסים את יפן, את אוסטרליה, ניו זילנד, ודי, מספיק, עוצרים. עכשיו, עם ההגדרה הגיאוגרפית הזאת, הרי כלכלה היא מדע, ההגדרה הגיאוגרפית הזאת היא לא הגדרה אובייקטיבית. כדי שמשהו יהיה מוגדר בצורה חד-חד משמעית, זה צריך להיות הגדרה אובייקטיבית שלא תלויה באיזה גחמה. ופה בהגדרה הגיאוגרפית יש שתי בעיות. בעיה ראשונה, למה עצרנו שם? למה עצרנו באוסטרליה? מה קרה? פשוט נגמרו המדינות הנאורות או העשירות, אבל זה לא... זה לא הגדרה שממנה נגזרת. עצירה, אלא פשוט עצרת ועכשיו סימנת, את... ירית את החץ, עכשיו סימנת את המטרה. ודבר שני, מה זה מערבה ככה ככה ככה? וכשאתה מגיע לאוסטרליה וניו זילנד, זה לא באמת מערבה, אלא מה אתה צריך לעשות? <laughs> לרדת דרומה כדי לתפוס אותם. זה, כן, זה לא כל כך קוהרנטי. אז אמרו לכלכלנים, כאילו, מה אתם בלבלים את המוח? מה זה ההגדרה הזאת? איזה מין הגדרה זאת? זה סתם, אתם... יריתם את החץ בכמה מדינות, עכשיו אתם מנסים להמציא לנו איזו הגדרה כדי שיתפוס אותם ולא אחרות. אז תתאמצו קצת יותר. אמרו, ah, בסדר, לא, לא, אנחנו מתכוונים פשוט, המדינות הדמוקרטיות. המדינות שבהן שיטת החיים המערבית. היינו, הדמוקרטיה פעילה. עכשיו, עד סוף שנות ה-80, המדינות של אירופה, צפון אמריקה, אוסטרליה, ניו זילנד, יפן היו פחות או יותר המדינות הדמוקרטיות העיקריות, רוב. דרום אמריקה במהלך שנות ה-80 רובה היו עם משטרים, צבאיים דיקטטורות, כן? אסיה כמובן, אפריקה אין על מה לדבר, אז הדמוקרטיות היו אלה. הבעיה הייתה שבסוף שנות ה-80 כשנפל קיר הברזל השתחררו עשרות מדינות במזרח אירופה. כל דרום אמריקה כמעט השתחררה מהמשטרים הצבאיים או מהדיקטטורות וחלקים נכבדים מאסיה ופתאום נולדו פה עשרות רבות של מדינות דמוקרטיות שהן בטח לא מערביות במובן הזה, הן בטח לא עשירות, בטח לא נוהלה בהן המדיניות שאליה אנחנו מכוונים ובטח לא הרבה זמן. גם מדיניות צריך לזכור כשאני אומר שמנוהלת מדיניות, אני לא מתכוון עכשיו שנתיים ננהל מדיניות ופתאום נהיה עשירים. זה צריך הרבה שנים, לאורך עשרות שנים. אנחנו נדבר על זה יותר לעומק בנקודה הזאת. אז הבינו שההגדרה הזאת של דמוקרטיה היא פתאום לא מתאימה, אז אמרו, טוב, רגע, רגע, אנחנו פשוט מתכוונים למדינות המתועשות. זה ביטוי שעד היום משתמשים בו לפעמים, המדינות המתועשות. מה השורש? אגב, מה שורש העניין הזה של הדמוקרטיה? מכיוון שאנחנו יודעים שמדיניות כלכלית, אפילו אם היא טובה, לא בדמוקרטיה, יש לה גבולות. היא לא מצליחה באמת להביא למימוש מלוא הפוטנציאל. למשך מספיק שנים היא מצליחה להביא להתקדמות, אבל מתי שהוא? זה נעצר. כדי להגיע למימוש רוב הפוטנציאל, אתה צריך להיות דמוקרט. אני אסביר את זה אולי יותר מאוחר כשנדבר על תיאוריית ההתלכדות במהלך השיעור השלישי. סליחה, השני. כשנתחיל להפריך את התירוצים, אני אסביר על תיאוריית ההתלכדות, ואז אני גם אסביר יותר לעומק את הקשר לדמוקרטיה ולמה סין נעצרת. אגב, פה אני אגיד במאמר מוסגר שאת הקורס הזה אני נותן כבר שמונה שנים. וכל שנה... אני אומר, סין תיעצר. למה? בגלל תיאוריות ההתלקטות, ואני מסביר את זה. והדמוקרטיה וכן הלאה. אבל זה לא קרה. <laughs> זה לא קרה, <laughs> כן? <laughs> אחרי שמונה שנים זה קורה. ללמדך שאנחנו בכלכלה יודעים לנתח מאוד טוב מגמות, אבל מאוד קשה לנו לדייק מתי בדיוק חריגה מהמגמה תביא ל... שינוי בתוצאות, מאוד קשה לנו. לפעמים, למרות שחורגים מהמגמה, ממשיכים עוד כמה שנים לצמוח מאוד יפה, כשאתה לא מבין כאילו, על מה? צומחים על האוויר. מנהלים מדיניות לא נורמלית, זה לוקח שלוש שנים פתאום עד שזה בא לידי ביטוי. וגם הפוך, לפעמים אתה מנהל מדיניות מאוד טובה, כמה שנים טובות עד שזה, פתאום אתה פורץ במכה. וקשה לנו לשים את האצבע זה יקרה מחר, זה יקרה עוד שישה חודשים, חכו עוד שלושה זה מאוד קשה לנו. אבל אנחנו פה לא מדברים על מצב שבו שנה אחת יש לנו בעיות כלכליות או בעיות של עוני, אלא לאורך עשורים. אז המ, המרכיב הזה של הדמוקרטיה נובע מתיאוריות ההתלכדות ואני אדבר על זה. אבל המרכיב של המתועש מאיפה נבע, הוא נבע מהעובדה שהמדינות החזקות זה מדינות שהקדימו לעשות את המהפכה התעשייתית, ולכן הן צברו המון שנים שבהן המשק עבר מחקלאות וקרקע ובנייה לממסד תעשייתי מסודר של מחקר, פיתוח וכן הלאה. אבל המהפכה התעשיית הייתה במאה ה-19 ברוב אירופה ובארצות הברית, ובמאה ה-18 באנגליה, אנחנו במאה ה-21. מה זה קשור עכשיו מתועז? אנחנו נגלה, גם על זה אני ארחיב בהמשך, שהמדינות היותר עשירות, המדיניות הכלכלית נבדה אותם בשלב מסוים לעבור מהתעשייה, שלב מסוים שקרה לפני 70-80 שנה, כן? התחיל לפני 70-80 שנה, לעבור מהתעשייה, לעבור לאיזה ענפים? לא, עזבוי, הייטק זה... הייטק זה שם. ענפי מסחר ושירותים, למסחר ושירותים. גילו שהרבה יותר קל להרוויח ממסחר ומשירותים מאשר מהייצור. אפילו היום בהייטק למשל, נניח, הרבה יותר קל, הרבה יותר קל להרוויח מלתכנן מחשב חדש ולמכור אותו מאשר לייצר אותו ממש. את הייצור מעבירים לאן? למה? שאת התעשייה הם יעשו, אנחנו נרוויח מהמסחר והשירותים. נכון? אז המדינות האלה הן כבר מזמן, מזמן, מזמן התחילו בתהליך הגירה, טרנספורמציה, מתיעוש למסחר ושירותים. אז מה אתה קורא להן מתועשות? השם לא מתאים, נכון? אז אמרו, אה, נכון, אתם צודקים. בואו ננטוש את השם הזה, זה באמת, יש פה איזה לקונה. לא נקרא ל, למדינות האלה המערביות מתועשות, נקרא להן מפותחות. אה, זה יפה. מפותחות נשמע טוב. עד שמישהו, איזה חכמולוג, שאל את הכלכלנים, רק תגדיר לי מה זה מפותח. ברור, מפותחות זה מערביות. אז תגדיר לי מערביות. מפותחות. איך קוראים לזה? תאוטולוגיה, הסבר מעגלי. במילים אחרות, אני לא יודע להסביר לכם מושג מסוים, אז אני מסביר לכם אותו דרך מושג אחר שגם אותו אני לא יודע. תקווה שלא תשימו לב. ברגע שהסתבכו עם כל הקרנבל הזה, אז פתאום בא מישהו ואמר, רגע, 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 עזבו, עזבו אתכם, שנייה. בסדר, אנחנו מודים. לא יודעים להגדיר בצורה חד-משמעית, לא יודעים. מודים. אבל יש לנו ארגון. יש לנו ארגון. שבו חברות, מדינות עשירות כאלה, שגם אם אנחנו לא יודעים להגדיר מה זה מפותחות, זה ברור לנו שהן מפותחות. למה? כי מי שנראה כמו ברווז, הולך כמו ברווז, ועושה גגה, הוא ברווז אפילו אם אני לא יודע להסביר בדיוק. אז... יש מדינות, הולנד, צרפת, איטליה, ארה״ב, קנדה, אוסטרליה, נו, ברור שהן מפותחות, אפילו אני לא יודע מה זה. עכשיו, מה היתרון בארגון הזה שקוראים לו OECD? שהם, זה מועדון מאוד יוקרתי, הם מקבלים חברות חדשות רק אם כל החברות יצביעו פה אחד, שימו לב, פה אחד, בהצבעה אנונימית, שהמדינה המועמדת מה היא? מפותחת. עכשיו תשאל אותה, מה זה מפותחת? תגידו לך? בדיוק. עכשיו, ואז אמרו, אוקיי, הנה, אז זה הארגון הזה. בואו נשווה לארגון הזה ובזה נגמור את העניין. עכשיו, אנחנו ניסינו 18 שנים להתקבל ל-OECD. עכשיו תשאלו למה, למה ניסינו? למה ניסינו? יש לזה חסרונות. אם אתה לא במפותחות, או ב-OECD, או ב-לא משנה איך תיגרע לזה, הן טועשות, מפותחות, מערביות, מה שאתה לא רוצה. אתה במתפתחות, זאת אומרת, אלה שעוד לא השלימו את ההתפתחות, אז נתח יותר גדול מההשקעות של שוקי ההון בעולם מופנה דווקא למתפתחות. כי אם אתה עוד לא השלמת את ההתפתחות, התשואה שלך תהיה יותר גבוהה. גם את זה אנחנו נלמד בתור ההתלכדות, נבין את זה. שמדינות ככל שהן יותר עניות, אמורות לצמוח יותר גבוה, יותר חזק. סליחה. אז אם אתה מוגדר כמפותחת, אז אוטומטית הנתח שמופנה להשקעות יורד. אז יש בזה חיסרון. אבל יש לזה שני יתרונות מאוד מאוד גדולים. יתרון אחד לציבור, ויתרון שני לקובעי המדיניות. היינו לשר האוצר ולראש הממשלה, שר האוצר. אז במה אתם רוצים שנתחיל? באיזה יתרון למי? ציבור. זה יתרון לציבור. של ה-OECD יש מחלקת סטטיסטיקה עצמאית. נגמרו הימים שמשרד האוצר מסבן אותנו עם כל מיני נתונים שאלוהים יודע מה הם אומרים ומה עומד מאחוריהם. כנ"ל הלמ"ס. נגמרו הימים האלה. למה? כי ישר הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה של ה-OECD אומרת מה פתאום, לא נכון. זה הנתונים. אז סוף סוף יש לנו בנצ'מארק אמיתי למצבנו שהוא לא תלוי בקובעי המדיניות. הרי מה הבעיה עם הדיווחים של משרד האוצר? שהם הם לא אובייקטיביים, נכון? למה הם לא אובייקטיביים? כי הם רוצים להציג את עצמם טוב כשהם רוצים משהו, ולפעמים הם ירצו להציג את המצב רע כשהם לא ירצו שמשהו יקרה. אני לא אומר שזה חס וחלילה הם מרמים אותנו, לא אומר את זה. אני רק אומר שמידע שניתן על ידי גורם תלוי הוא פחות טוב ממידע שניתן על ידי גורם בלתי תלוי. עכשיו, מה היתרון לשר האוצר? נו. חברים, זה מועדון מאוד יוקרתי. פעמיים בשנה מתכנס בפריז. קוקטיילים מאוד יפים. מאוד חשוב. טוב, עכשיו, איך ניסינו להתקבל? 18 שנה ניסינו להתקבל. בעוונותיי במשך שש שנים של כישלונות, שש מתוך שמונה עשרה שנות הכישלון, אני גם uh, שותף באחריות. לפחות בארבע מתוך השש אפילו שותף uh, מרכזי בכישלון. איך זה עבד? זה עבד כך שהיינו הולכים לפגישות עם שרי אוצר של המדינות שחברות ב-OECD. יש כשלושים. והיינו מציגים להם מצגת של איזה 20 שקפים, כדי שלא י... לא יתעייפו. ומציגים להם שאנחנו מדינה מאוד מפותחת. הרבה השכלה, המון סטארט-אפים, וכן הלאה וכן הלאה. מציגים להם כל מיני נתונים. לא היינו משקרים בחיים, רק לא היינו מספרים תמיד את כל האמת. עכשיו, בדרך כלל הפגישות היו מתנהלות כך. היית מגיע לשר האוצר הרלוונטי, נניח האנגלי, ובשקף החמישי, עד השקף החמישי, וואו, מלא התפעלות מההישגים שלנו. כל הכבוד, כל הכבוד. בשקף השישי אתה רואה שהוא מתחיל קצת להתעייף, נמאס לו. בשקף העשירי הוא עוצר אותך ואומר לך, רגע, אני לא מבין, מה, מה, מה המטרה של הפגישה הזאת? אתה אומר, תשמע, אנחנו רוצים את uh, תמיכתך, שתצביע. תצביע בשבילנו, ב-OECD. ואז הוא עושה פרצוף נעלב, כאילו פגעת בציפור נש... נפשו. הוא אומר לך, מה? אתה חושב שאני הצבעתי נגד? אתם לא מתביישים? אני תומך ישראל מאז שהיא נולדה. אני הצבעתי נגד? מה קרה לכם? זה הצרפתי המניאק. <laughs> אל תגלו, אל תגידו שאני אמרתי, אבל זה פשוט הצרפתי המניאק. עכשיו, אתה הולך לצרפתי, מה הוא אומר לך? זה השוודי המאניאק. עכשיו אם אתם חושבים ששרי אוצר בחדרים סגורים או ראשי מדינות לא משתמשים בביטוי הזה, אז תחשבו עוד הפעם, יש פה מצלמות אז לא נעים לי להגיד לכם מה סרקוזי אמר לי ולביבי באיזה פגישה. אם הם יסגרו את המצלמות אני אוכל לספר לכם. אבל ה... אחרי שהוא אמר מה שהוא אמר, כדי לה, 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 להבטיח שאני לא אספר את זה לעולם, זה היה חודשים אחדים לפני שהוא נבחר לנשיאות צרפת. וכבר היה ברור שהוא עומד להיות נשיא צרפת. אז הוא הצביע, ב... הצביע עליי, כן, זה היה חדר מאוד קטן, שלושה אנשים בחדר, הוא, ביבי ואני. לא, הוא עוד לא היה נשוי לה. בלי לחייך, אומר לי, תקשיב. אני בעוד כמה חודשים הולך להיות נשיא צרפת, והשירות החשאי הצרפתי יעבוד אצלי. עם מילה אחת ממה שהיה פה בחדר יוצאת החוצה, אני אדאג שיחסלו אותך. <אח> עכשיו, הוא בחור מאוד צבעוני. אני לא הייתי עד היום, אבל לא בטוח אם הוא, הוא ישתעשע או יתבדח, אז אני לא לוקח את הסיכון, בטח לא עם מצלמות. אבל בכל מקרה, לענייננו, ככה תרגלו אותנו כל פעם שלחו אותנו למישהו אחר. ואנחנו התרוצצנו, מה זה התרוצצנו? חבל לכם על הזמן, חבל לכם על הזמן איך התרוצצנו. אבל אחרי 18 שנים של ניסיונות, היה לנו איזושהי הבנה מי משחק אותה ומי באמת תורם לנו, מי תומך בנו. אז הצלחנו לצמצם את הרשימה של החשודים במאניאקיות אמיתית מ-30 לבערך 20. <laughs> <laughs> אז כבר, לשר האוצר האמריקאי כבר לא הלכנו לפגישות, אתה היינו בטוחים שהוא איתנו, גם לגרמני. כל האחרים, לא יודע. בקיצור, ואז באוגוסט 2005, נתניהו, שר האוצר נתניהו, מכריז על התפטרות. מתפטר, נכנס שר האוצר אולמרט. עכשיו תראו, לי זה, לי יש היסטוריה ארוכה עם אהוד אולמרט, ולכן זה נורא קשה לי להגיד עליו משהו טוב. אז תנו לי רגע להירגע. <תביר> אבל בשביל הצדק ההיסטורי, בזכותו נכנסנו ל-OECD, לא, לא ואני אספר לכם איך. בחפיפה, אחד התיקים שעדכנו אותו זה מצבנו בתהליך, במרוץ ל-OECD, לא כן. ואז הוא אומר, אוקיי, מה, מה, מה אתם רוצים ממני? אמרנו לו, תשמע, יש עכשיו שורט-ליסט שצריך לשכנע את השרים שיצביעו בעדנו. אמר, בסדר, כמה יש בשורטליסט? הראינו לו את השורטליסט. אמר, תגידו, אתם בסדר אתם? אתם רוצים שאני עכשיו אתרוצץ בין 20 איש? וכל אחד יגיד לי, ההוא, אה, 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 ההוא, אה, אה. ההוא, ההוא? בחיים לא נצא מזה. אמר, בסדר, תשמע, זה מאמץ של דורות. התחלנו ב-30. לאט-לאט, אתה צריך להעביר להעביר את המקל לבא בתור עם רשימה יותר מצומצמת, זה גם משהו. אמר, טוב, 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 אני הבנתי אתכם. אני אטפל בזה בשיטות שלי. עכשיו, מכיוון שבאותה נקודה כבר היה לי מושג מסוים מה השיטות שלו, עכשיו, לא התנגדתי, זאת אומרת, אם השיטות שלו מופעלות כלפי חוץ, לא על הציבור הישראלי והמשאבים של עם ישראל, אז אני לא בטוח שאני מתנגד. אבל לא חשבתי שזה יעזור, השיטות האלה שלו. לכן אמרתי לו, רגע, אהוד, למה, למה אתה מתכוון? אומר, עזוב, עזוב, מה, אתה, אני לא מתווכח איתך בצד הכלכלי, אתה מבין בכלכלה, בפוליטיקה אני מבין יותר ממך. ואני אגיד לך מה אני הולך לעשות. אמר לי ועשה. <coughs> הוא הלך, וחבר שלו, ג'ורג' דאבליו בוש, ואמר לו, תקשיב. טוב, אני לא הייתי בחדר, אני לא יודע מה בדיוק הוא אמר לו, כן? אבל אני מנחש. <coughs> אמר לו, לא תשמע, אנחנו כבר 18 שנה, וכל פעם אירופאי אחר אומר לנו שההוא מניאק, וההוא מניאק, וההוא מניאק. וג'ורג' בוש בטח אמר לו, הוא לא סבל את האירופאים, הוא בטח אמר לו, כן, גם אני סובל מהם צבועים. מה אתה רוצה ממני? הוא אומר, לו לא, אני צריך שתעזור, אני צריך שתצביע. הוא אומר, מה? אני, ברור שאני מצביע בעד. הוא אומר, לו לא, לא, אני רוצה שתצביע נגד. מה נגד? אני אצביע נגד ישראל? תגיד, אתה בסדר? הוא אומר, לו לא, לא, מי אמר נגד ישראל? אני רוצה שתצביע נגד כל מי שירצה להיכנס ל-OECD. הרי מספיק אחד שמצביע נגד. אמרתי לכם, הצבעה. פה אחד. אם לא פה אחד, אתה לא נכנס. אני רוצה שאתה תודיע שעד שישראל לא נכנסת, אף אחד לא ייכנס. אני רוצה שתהפוך את הארגון הזה לארגון מת. הרי מה היוקרתיות של הארגון הזה? שדופקים לך על הדלת, מתחננים, בחיר, תצביע לי. הרי ארגון שאף אחד לא יכול להיכנס אליו, לא שווה כלום. כלום, זה ארגון מת. כל הקטע שמתחננים. תודיע להם, עד שישראל לא נכנסת, אף אחד לא נכנס. עכשיו, תבינו איך זה עובד. אנחנו פשוט מדינה באמת לא... בוא נגיד, אם היו עושים סוציומטרי בעולם, אני לא יודע איך היינו עוברים, אבל... <laughs> אבל בדרך כלל זה לא עובד ככה. בא שר האוצר והחשב הכללי, הולכים להתחנן לאיזה שר אוצר שיועיל בטובו להצביע בעדנו, ולך תדע, הוא אנטישמי, הוא לא אנטישמי, הוא כן רוצה, הוא לא רוצה, איזה אינטרסים יש לו, ואתה לבד, כאילו מה תעשה לו? הוא לא מצביע בעד. זה לא עובד ככה בעולם. מדינה רוצה להיכנס, היא קודם כל אומרת, רגע, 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 מי השכנות שלי? את שכנה שלי? בואי תודיעי לו שאם הוא לא מצביע בעד, הוא מסתבך גם איתך. את קונה ממני נשק עכשיו? או, לא יודע, תחנת כוח? או, לא יודע מה, את קונה ממני? את רוצה שאני אמכור לך? לכי תודיע לו שאם הוא לא מצביע בעדנו, הוא מסתבך איתך. ואתה בכלל שותף שלי באיזה נושא אחר? לך תודיע לו, מגבשים קואליציה. קואליציה, ואתה גם לך תגייס אותו, הוא שותף שלך. בוא אני אעזור לך במקרה אחר. מגייסים קואליציה, ואז הולכים קואליציה של כמה עשרות מדינות, ואז מי שמצביע נגד, יודע שהוא מסתבך עכשיו עם קואליציה שלמה. לא עם איזה ישראל פה לבד, שכולם יורים בה כל הזמן. מילולית. אנחנו היחידים שבאים לבד. בקיצור, ג'ורג' בוש הודיע שעד שישראל לא נכנסת, אף אחד לא נכנס. עכשיו, בהתחלה האירופאים אמרו, אה, בסדר, אז אמר, ממילא אף אחד לא, אף אחד לא מועמדת עכשיו להיכנס, מה הביג דיל? טוב. טוב, הוא אמר, הוא שולף מהר, הוא יירגע, ישכח מזה. עבר חצי שנה, לא נשכח, לא שכח, לא נרגע. באה המדינה, אני כבר לא זוכר מי זו הייתה, נניח סתם לשם ה... שם, שם הדיון, נניח סלובניה. אז באה סלובניה, יחד עם קואליציה. באים ל-OECD, לה אומר להם, ג'ורג'בוס, סליחה, עד שישראל לא נכנסת, אף אחד לא נכנס. לא נכנס. אמרו לה, מה זאת אומרת? ישראל לא יכולה להיכנס. למה? מה זאת אומרת? ישראל, היא לא בסדר. קודם כל, כל היא לא מפותחת. מה זה מפותחת? לא, לא, לא משנה. היא לא מפותחת, עזוב, לא מפותחת. חוץ מזה, היא מתאכזרת לפלסטינים, היא ככה, היא ככה, היא ככה. לא יפה ישראל, לא נחמדה. אמרנו, בסדר. ישראל לא נכנסת, אף אחד לא נכנס. תעזבו, התראות. אמרו, מה זה שעורייה? צעקו, לא נרגע. לא ויתר, לא מעניין אותו כלום. היה לו יתרונות לג'ורג' בוש. אמרו, טוב, בואו נחכה חצי שנה, יירגע. בינתיים עברה עוד חצי שנה, נהייתה עוד מדינה. עוד אחת באה להיכנס. עוד אחת. מגייסת קואליציה. לא זוכר מי זה היה. נניח צ'ילי. שכחתי כבר. מה? לא משנה, נניח צ'ילי. באים קואליציה שלמה? מה ג'ורג' בוש אומר? מה זה? עד שישראל לא נכנסת, אף אחד לא נכנס? אמרו בואנה, מה קורה פה? הלכו לדבר עם ראשי הקואליציה של הסלובנים. אמרו, מה קורה פה? בוא נעשה איזה התייעצויות. מה, מה זה? הוא לא נורמלי זה. מה זאת אומרת? מה זה? הוא תוקע את כולנו? בוא נראה מה עושים איתו. בוא נעשה איזה ישיבת קואליציות ונראה מה נעשה איתו. ואז עושים ישיבה. אולי נלחץ אותו, אולי לא נלחץ אותו, נגיד לו ככה, נגיד לו אחרת, עד שמישהו שואל, גם כן, לא הייתי בחדר, אני מנחש. מישהו שואל, רגע, רגע, אבל מה זאת אומרת, מי זה המניאק שנגד ישראל? מי זה המניאק הזה בכלל? מה זה, ישראל נהדרת? ישראל מקסימה? ישראל נחמדה? למה, למה, למה נגד? מה זה, היא בטח מפותחת, בטח! אז כולם אומרים, בטח, בטח, מה, אני נגד? אני נגד? מה פתאום? מי זה המניאק הזה? בוא, שיהיה גבר, יצא יגיד מי... הלכו לג'ורג' בוש, אמרו לו, רגע, אנחנו לא מבינים, מה זה, ישראל נחמדה, נכ... ישראל נהדרת, מקסימה ישראל? מי נגד ישראל? מה זה? אנחנו בעד ישראל, בעד, בעד, כבר אנחנו רואים לך. תכניס את שלי, נצ... נצביע בעד. אמר להם, לא, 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 לא. תכניסו את ישראל, נכניס את שלי. אמרו, יאללה, בוא נתפשר, בוא נעשה הצבעה על כל השלוש ביחד. פעם ראשונה. אין דבר כזה. כל השלוש, או ששלושתן מפותחות או שאף אחת מהן. עשו הצבעה, התקבלנו פה אחד. <laughs> עכשיו, <laughs> התקבלנו פה אחד, לא יאומן. לא יאומן. עכשיו, אחרי 18 שנה, וזה רק בזכות אולמרט. כל הכבוד, באמת. שלא יוותרו לו על העונש בגלל זה, כן? בכל מקרה... <laughs> לא יודע, העליון נראה לי ממש anxious לוותר לו. טוב, בקיצור, בקיצור ולעניין, למחרת ההצבעה, מזכ"ל ה-OECD מודיע לישראל שהוא עולה על מטוס מגיע. שאני לתומי חשבתי, אמרתי יש, כי ישר נזכרתי שאני כדיקן, אבל גם בעבר כראש בית ספר לחשבונות, תמיד נותן, מחלק תארים. עכשיו, בכל תואר שאתה בא מחלק תארים, בדרך כלל חבר'ה צעירים, נכון? אבל תמיד יש איזה אחד מבוגר מאוד, שבגיל 70, טרח 50 שנה, ועכשיו הוא מסיים את התואר, וכולם מתרגשים, כולם מוחאים לו כפיים, וגם אנחנו מתרגשים, רואים בן אדם מבוגר, ובאמת, טרח, תואר קשה, וסייע לקבל תואר, זה מרגש. אמרנו, גם אנחנו. מה זה אנחנו כבר בני שישי ומשהו, 18 שנה מתאמצים, סוף סוף מקבלים את התואר, בטח. עכשיו תמיד בכל טקס כזה אתה נותן לו איזה עיטור, איזה משהו, אומר לו כל הכבוד. כאילו מישהו בין 24, 25, סיים תואר ראשון, אתה אומר, נו בסדר, נו כל הכבוד. אם הוא סיים בהצטיידות יתרה, אתה אומר לו באמת כל הכבוד. אבל בינינו, כאילו היום כל צעיר מסיים תואר ראשון, כאילו מה כבר זה, אבל הוא בן 70! מה לא תגיד לו כל הכבוד? אז אמרנו, בטח בא מיוחד כדי להביע את רגשי הוקרתו. הערכתו, לתת לנו איזה זר פרחים, משהו על המאמץ. בא נחת, קילל אותנו בשבע שפות, התראיין לכל העיתונים, כותרות ראשיות, אתם בכלל לא מפותחים, נכנסתם בפרוטקציה, בכלל אתם לא מגיע לכם להיכנס, קלקלתם לנו את כל הממוצעים של העוני. כשישר חשבתי, אמרתי, וואי, איזה מזל שזה פה אחד, למה? כי עכשיו כדי להעיף אותנו, הם צריכים שגם אנחנו נצביע בעד. אחרת <laughs> אי אפשר להעיף אותנו. <laughs> תקענו אותם, הרגנו אותם. <laughs> עכשיו, <laughs> רק למען ההגינות, נציין שג'ורג' בוש ואהוד אולמרט לא המציאו את השיטה הזאת. כי האמת שגם מקסיקו וטורקיה נכנסו ככה. גם מקסיקו וטורקיה נכנסו לא בגלל שהן עשירות, ולא בגלל שהן נוהלות שם מדיניות נורמלית, אלא בגלל קוניוקטורות פוליטיות כאלה. אז רק למען ההגינות שאנחנו נשווה ל-OECD, אני מתכוון ה-OECD בלי מקסיקו וטורקיה, בסדר? תזכרו. עכשיו, למה הוא התכוון, המזכ"ל של ה-OECD, כשהוא אמר שאנחנו מקלקלים לו את אה, אה, ממוצע מדדי העוני? למה הוא התכוון? אנחנו הכלכלנים יודעים שעוני הוא מושג רב-מימדי. רב-מימדי. אי אפשר להסת... להגדיר את העוני בצורה חד-ממדית. ובאמת, יש לנו סוגים שונים של הגדרות, ולמען הפשטות, שלוש קבוצות של הגדרות, שבוחנות עוני מזווית ראייה חד-ממדית. עכשיו, בכלל, אתם צריכים לזכור שהמדע, ובוועדה מדע הכלכלה, עושה שימוש בכלים בש... סטטיסטיים, כדי לא... לאשש את ההשערות והתיאוריות שלו. עכשיו, מה העניין עם, סט, עם סט, כלים סטטיסטיים? את זה אמר אה, אה, מי שהיה ראש ממשלת בריטניה בשנות ה-60 וה-70, שהמאה ה-19, בנג'מין דה-יזרעאלי, הוא אמר שיש שלושה סוגים של שקרים. לפחות זו אמירה שמיוחסת לו, כנראה אמרו אותה לפניו, אבל היא מיוחסת לו, שיש שלושה סוגים של שקרים. שקר רגיל, שקר מרושע וסטטיסטיקה. עכשיו למה סטטיסטיקה היא שקר יותר גרוע מהמרושע? מכיוון שאתה מסתכל בזווית ראייה חד-ממדית על, על מושגים או מהויות רב-ממדיות. ולכן זה בהכרח מת, עלול להטעות. בוודאי מי שלא יודע שזו זו זווית ראייה חד-ממדית. ולכן, כאשר אנחנו רוצים לנתח את העוני, אנחנו צריכים להסתכל על כל זוויות הראייה ולהסתכל על המכלול של מה שהן אומרות. לא להסתכל על זווית ראייה אחת. וזה בדיוק מה שאמרתי בתחילת דבריי, שיש מדדים שמראים, למשל, את ארצות הברית בצמרת המדינות העשירות, ויש מדדים שמראים אותה בתחתית של המדינות העשירות, זאת אומרת, בצמרת של המדינות העניות במערב. ובאמת כל זווית ראייה נותנת חלוקה שונה של המערב בין עשירות לעניות. אבל יש רק מדינה אחת שבכל זוויות הראייה התמונה היא עקבית, שאנחנו בשלוש הכי עניות, וזו רק ישראל, לצערי. ולכן אי אפשר לחמוק מהמחשבה או מהתובנה שאנחנו מדינה ענייה, מאוד ענייה, הכי ענייה במערב. עכשיו, מה עם שלוש הקבוצות? הקבוצה הראשונה מסתכלת על ההכנסה הלאומית ברמה האבסולוטית שלה. כלומר, אולי עוד משפט אחד, בכל קבוצה של מדדים, אמרתי אני אדבר על שלוש קבוצות, אבל בכל קבוצה יש הרבה מדדים. אני אתן אחד בולט. ולא אמנה עכשיו עשרות, אבל תצטרכו לסמוך עליי שאני לא מטה אתכם. אני נותן אחד בולט, אבל כל האחרים נותנים אותה תמונה בול, בסדר? רק כדי לא להעריך את הדיון, שזה לא יהיה יש... כל הסמסטר, נדבר רק על מדדי העוני, אז אני אה, נותן תמצית. אבל אני אתן לכם עוד שיעורי בית. מי שלא ישתכנע עד סוף השיעור שאנחנו המדינה הכי ענייה במערב, בבקשה. שילך, ימציא לי אפילו מדד, שבו אנחנו לא בשלוש התחתונות. שחרר אותו מהקורס. הנה אתגר. גם וגם, מה שאתה רוצה. גם וגם. עכשיו, אז הקבוצה הראשונה לוקחת את ההכנסה האבסולוטית שלנו. כאילו אנחנו גוף אחד. המדד הבולט בהם, בקבוצה הזו, הוא המדד של התמ"ג לנפש. שועדה, תמ"ג. תמ"ג זה ראשי תיבות של תוצר מקומי גולמי. תוצר, הכוונה, סך הערך, השווי, של כל המוצרים והשירותים שייצרנו בשנה הזאת. בשנת 2015 ייצרנו מוצרים ושירותים בהיקף של בערך 1,100 מיליארד שקל. זה הערך של מה ייצרנו. מקומי, הכוונה, שאיפה ייצרנו אותו? בישראל. יש תוצר לאומי, אבל מקומי בישראל הכוונה, גם אם זה לא ישראלים, בסדר? זה כולל גם זרים. אפשר לקחת את התוצר הלאומי במקום המקומי, זאת אומרת, רק את התוצר של ישראלים, בלי זרים, אבל לא משנה אם ייצרו אותו פה או בחו"ל. זה נותן פחות או יותר אותה תוצאה. אז לתוצר המקומי, מה הכוונה גולמי? גולמי הכוונה ש... אמנם ייצרנו מוצרים ושירותים, אבל מוצרים ושירותים שייצרנו בשנים קודמות, מה, לא התיישנו? לא היה פחת? נכון? אז גולמי הכוונה לפני שאני מנקה פחת. זאת אומרת, ייצרנו ערך, אבל גם הפסדנו ערך משנים קודמות בגובה הפחת, אז צריך לנקות אותו. אם ננקה, זה ייתן לנו את התוצר המקומי הנקי, או הלאומי הנקי, אם ניקח את הלאומי. שוב, בדרך כלל מקובל להשוות לתמ"ג לנפש הגולמי, מכיוון שבמדינות מערביות שיעורי הפחת הם די דומים. אז זה לא משנה אם אנחנו נדרג גולמי או נקי, בסדר? זה ייתן את אותה נקודה. אבל הנה כבר נתנו ארבעה מדדים. תוצר לאומי גולמי, מקומי גולמי, לאומי נקי, מקומי נקי. באותה קבוצה. עכשיו... מה הבעיות עם ה... רגע, ולאן אנחנו מגיעים? אנחנו מגיעים לסדר גודל של 35 אלף דולר לנפש. זאת אומרת, בממוצע כל אדם בישראל, לא אזרח, כל אדם, כי לקחנו את המקומי, אבל גם הלאומי אמרנו זה דומה, כל אדם בישראל, אפילו אם הוא תינוק בן יומו, מייצר ייצר בשנה הקודמת 35 אלף דולר. עד כאן בסדר? איפה זה מדרג אותנו ביחס למדינות המערב? אז קודם כל ביחס לארה״ב זה סדר גודל של אלף דולר. כלומר, בערך, מי יעשה לי חישוב מהיר? 60 אחוז? 62 אחוזים? כמה זה יוצא? 62? 62 אחוזים. אז מה הבעיה עם המדד הזה? בעיה ראשונה... בעיה ראשונה, אז כמו, כמו שאמרתי, המדד הזה, אנחנו לא הכי אחרונים במערב, התוצר ביוון פחות מאיתנו, אבל אנחנו בחמישה התחתונים. הבעיה היא שבו אני אתן לכם 35 אלף דולר לנפש, נניח אתה זוג עם שלושה ילדים, זאת אומרת 175 אלף דולר בשנה הזאת. שאני נותן לך 175 אלף דולר ושולח אותך לחיות בשדרה החמישית במנהטן שנה איך תגדיר את עצמך? ואם אני שולח אותך עם אותה 175 לקמצ'טקה בסיביר מלך העולם אמנם אתה יכול לקנות שם רק דגים אבל נכון? אז זה מאוד תלוי ברמת המחירים נכון חברים? מאוד תלוי ברמת המחירים שאתה נמצא בה. אותם 35 אלף דולר, במקום שהמחירים גבוהים אתה עני, במקום שהמחירים נמוכים אתה עשיר. אז אין משמעות להכנסה בלי להגיד לכם מה רמת המחירים שבהם אתה צורך את ההכנסה הזאת. בדיוק. אז מתברר שהמחירים בישראל לא תאמינו. לא תאמינו. הם טיפה יותר גבוהים מהעולם המערבי. למשל, בדיור אנחנו זקוקים ל-150 עד 160 משכורות ממוצעות כדי לקנות דירה ממוצעת, לעומת פחות מחצי במערב. זאת אומרת שבמונחי הכנסה הדירות בישראל הן 100% יותר גבוהות מהמערב, פי שתיים מהמערב. אבל בסדר, דירות זה לא הכל בחיים, יש עוד דברים חוץ מדירות, נכון? אמנם זו ההוצאה הכי יקרה שלנו. אבל יש עוד דברים בחיים. רכב, נכון? גם מאוד חשוב. ההוצאה הכי גבוהה שלנו לאורך החיים חוץ מדירה. אז איך זה ברכב? יותר מפי שניים. בסדר, רכב זה לא הכל בחיים. מזון, איך זה במזון? 25% יותר יקר. וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו, מכיוון שה מחירים הם כל כך קרדינליים, אז יש... תיקון למדד שנקרא PPP, Purchasing Power Parity, זאת אומרת שוויון כוח קנייה, מנסים להסתכל על הממוצע של הדברים שאנחנו צורכים, לתקנן בהבדלי המחירים. התקנון האחרון שיצא, לפחות זה שאני מכיר, האחרון שיצא מתקנן את השלושים וחמש לשלושים 32 ב-32, אנחנו כבר איזה אחוז מ-55? ביחס לארה״ב כמובן. ארה״ב זה כאילו המאה. 58. הבעיה עם התקנון הזה, שהוא לא מתקנן נכון את הדיור. כמו שהלמ"ס במדד המחירים לצרכן... מה? לא, אנחנו יודעים. בוא, אנחנו נראה בסוף הקורס אם אתה תדע להבחין בעצמך. בסדר, ובכל זאת אני אומר לכם שהמחירי דיור בישראל 100% יותר יקרים במערב במונחי כוח קנייה. ובכל זאת הם לא משקללים ב-PPP את ה-100%. כמו שבמדד המחירים לצרכן לא משקללים את מחירי הדיור אלא רק את מחירי השכירות. ולכן אתם רואים שהמדד אפילו ירד בזמן שאנחנו כולנו יודעים שההוצאות שלנו עלו. אם היו משקללים נכון, עכשיו גם תחשבו, דיור זה 100%, אחוז, רכב זה 100%, אחוז, מזון זה 25%, אחוז, מה נשאר? מה כבר נשאר? איך נהיה רק הבדל של 10% אחוז בממוצע? איך 100, 100, 25, ואפילו אם זה 0 כל השאר, איך זה יצא רק 10%, אחוז? נכון? תחשבו בהיגיון. אני אומר לכם, זה לפחות 20%. אחוז. ב-20% אחוז אנחנו כבר רק ב 28 אלף דולר. ב-28 אלף דולר, אנחנו... אני לא בטוח אם אנחנו מעל יוון או מתחת. 27. וזה, חברים, עוד המדד שבו אנחנו נראים הכי טוב. הכי טוב. עכשיו, אבל זו הבעיה הראשונה, שצריך לתקנן את זה להבדלים בכוח הקנייה. הבעיה השנייה זה כמה אני עובד בשביל להפיק את ה-35,000 דולר האלה. מתברר שאנחנו שולחים לכוח העבודה הכי הרבה אנשים שעובדים כל אחד מהם הכי הרבה שעות זאת אומרת, יכול להיות שאנחנו שולחים הכי הרבה אנשים אבל כל אחד עובר חצי משרה, זה לא חוכמה, נכון? לא. אז אנחנו שולחים הכי הרבה אנשים שעובדים הכי הרבה שעות שמביאים הכי הרבה כישורים כי אנחנו העם הכי משכיל במערב או מקום שני ואנחנו מקבלים המשכורת הכי נמוכה ומוציאים את זה על המוצרים והשירותים הכי יקרים. אז זו בעיה שנייה. זאת אומרת שאנחנו עובדים הרבה יותר מהחבר המערבי שלנו בשביל ה-35 אלף דולר האלה. הוא נניח, באמריקאים, מביא 55 אלף דולר, אבל הוא עובד פחות מאיתנו. פחות אנשים עובדים, וכל אחד גם עובד פחות שעות. תירוצים זה לשיעור הבא. זוכר? מי אמר פריון? שיעור הבא, תרשום. תירוצים זה לשיעור הבא. עכשיו, בעיה שלישית, מי אמר שכל אחד קיבל 35 אלף דולר? עכשיו, פה יש 100 אנשים, נניח, סתם. אז בואו נחלק. נניח שהתוצר שלנו היה 3.5 מיליון דולר, אז בממוצע, כל אחד עשה 35 אלף דולר, ומי אמר שכל אחד קיבל? יכול להיות שאני קיבלתי 3.150 אלף דולר, 3.150,000 דולר. וב-350 אלף דולר האחרים, אתם כולכם המאה איש התחלקו. אז אתם כל אחד עם 3,500 דולר לנפש. אני עם שלושה מיליון. בממוצע אנחנו חיים אחלה. אבל מה האמת? האמת היא שאנחנו לא מחלקים את העוגה בצורה דומה למערב. אז בגלל כל הביקורות האלה, צריך להסתכל על הקבוצה השנייה. הקבוצה השנייה אומרת, רגע, בואו נראה באמת את ההכנסה היחסית, לא את האבסולוטית. את ההכנסה היחסית, איך זה מתפלג, לא הממוצע. נכון? בכל התפלגות אני יכול להסתכל על הממוצע ועל סטיית התקן, לצורך העניין, נכון? או ההתפלגות עצמה. אז בואו נסתכל על החלוקה, על ההתחלקות של ההכנסות. החלוקה של ההכנסות, סליחה. אז יש גם כן קבוצה של מדדים, ניקח את ה... בולט מביניהם ברמת הפרסום שלו, למדד קוראים ג'יני. מדד ג'יני, לא ההוא מעל הדין, המדד הזה בודק איך בעצם חילקו את ההכנסות, למשל, בין השני העשירונים התחתונים לשניים העליונים. עכשיו יש עוד הרבה מדדים שיבדקו את זה, הם כולם יגיעו לאותה תוצאה, והתוצאה היא שאנחנו מחלקים את ההכנסה שלנו, או את התוצר שייצרנו, בצורה הכי לא שוויונית במערב חוץ מארצות הברית. בסדר? זאת אומרת שאצלנו, כמו בארצות הברית, רבים מדי מקבלים פרוסות דקות מדי. אז בואו נראה איך זה בארצות הברית. נניח העוגה היא כזאת, ומה הכוונה היא שוויון? שיש מרכיבים באוכלוסייה שמקבלים פרוסה כזאת. ויש מרכיבים באוכלוסייה שהם מקבלים קבוצה כזאת וגם אצלנו זה ככה, רק מה הבעיה אצלנו? שאצלנו העוגה היא פשוט יותר קטנה זאת אומרת, אנחנו נדפקים פעמיים גם אנחנו מקבלים פרוס, יותר מדי אנשים אצלנו מקבלים פרוסה דקה אבל מעוגה קטנה בארצות הברית לפחות גם כן מקבלים פרוסה דקה אבל מעוגה גדולה, זה יוצא בשטח, קצת יותר נורמלי. והם מקבלים את הפרוסה הדקה, מעוגה גדולה, ומוציאים את הנתח הזה על מוצרים ושירותים הרבה יותר זולים מאיתנו. אז מה יצא לנו עד עכשיו? יצא לנו שאנחנו מקבל... עובדים הכי הרבה אנשים, הכי הרבה שעות, תורמים את ההשכלה הכי גבוהה לתוצר הזה, מקבלים את ההכנסה הכי נמוכה ומוציאים אותה על המוצרים והשירותים הכי יקרים. בואנה, מאיזה סידור סובבו אותנו ככה? אני לא יודע. אבל אנחנו נדע ונברר במהלך הקורס. אז עכשיו... לא, דק, מה? לא, כבר? נקרא זה שיעור השלישי. אנחנו עכשיו ב, ב... אתם צריכים להיות בהתנגדות, לא ב... מה זה? איפה כוח ההתנגדות שלך? אוקיי, okay, אבל אפשר גם למתוח ביקורת על הקבוצה הזו של, מדד, של יחסי. למה יחסי? בואו ניקח, נניח, סתם אני ממציא, נניח שבכווית העני ביותר מקבל מיליון דולר בשנה, העשיר ביותר מקבל מאה מיליון דולר. בוא'נה, אי שוויון מטורף. עכשיו באים הכוויתים, העניים, נניח לשר האוצר שלהם, אומרים לא, לו, הלו, מה זה? אי שוויון? אפילו בישראל אין אי שוויון כזה. אז הוא שאל אותה, מה, מה אתם רוצים מהחיים שלי? מה, מה הבעיות שלכם בחיים? אין לכם מוצרים ושירותים לקנות? מיליון דולר לא מספיק. מספיק, אבל אנחנו נדפקים, זה פוגע בנו מוראלית. אז הוא יגיד להם, על הכיפאק, מיליון דולר? יש לכם כסף לפסיכולוג. מה זה מעניין אותי? מה מעניין אותי ככלכלן? התחושות הפסיכולוגיות שלכם, הסובייקטיביות. עכשיו, עד לפני עשר שנים, חמש עשרה שנה בטח, אבל אפילו עשר שנים, כלכלנים ככה היו אומרים, בוא זה מעניין אותי הפסיכולוגיה שלך. ב-97', כשאני הייתי אז היועץ הכלכלי של ראש הממשלה, העליתי בישיבת ממשלה התנגדות לאיזשהו צעד של האוצר שרצה להעלות מיסים. האוצר כל הזמן רוצה להעלות מיסים, אנחנו נראה את זה בקורס. והסברתי את זה ממניעים של השפעה על הציפיות של אזרחים, מנכ״ל האוצר דאז מתח עליי, והייתי ילד, בן 26, מתח עליי, באה ממשלה ביקורת נוקבת, אמר לי, תסלח לי, אתה לא במקצוע הנכון. ציפיות, לך תלמד פסיכולוגיה. כך היו אומרים. עד שכהנמן קיבל נובל, על מה? בגדול הוא הראה שהפסיכולוגיה או האי שוויון או ההכנסה היחסית משפיעה על ההתנהגות יותר מההכנסה האבסולוטית. במילים אחרות, נניח שאתן שתיכן מרוויחות עשרת אלפים שקל, בסדר? ואני מעלה לך, ואת יש לך תחושת עושר מסוימת, או עוני, לא משנה מאיזה צד אתה מודד את זה. נניח תחושת עושר מסוימת, אני שואל אותך... דרגי את תחושת האושר שלך מ-1 ל-10, את אומרת לי 8. מאחרת היום אני בא ומעלה אותך ל-11,000 שקל, אבל אותך ל-12. ואני אדרג אותך עוד הפעם, את יודעת מה, תגידי לי? 6. למה? כי מצד ההכנסה האבסולוטית שיפרתי את תחושת האושר, מצד ההשפ... ההכנסה היחסית הרעתי, נכון? כי בעצם עשיתי אותך פחות ממנה. אבל שני שליש, בין 60 ל-67 וש, אחוז מההשפעה של ההכנסה על התנהגות, סליחה, אם אני לוקח את ההשפעה של הכנסה, למשל על התנהגות, אז בין 60 ל-67 אחוז שייך לצד היחסי, ורק בין שליש ל-40 אחוז לאבסולוטי. בסדר? אז מבחינת האבסולוטי יש לך פלוס אלף כפול ארבעים אחוז, מינוס אלף כפול שישים אחוז. הבנתם את החישוב? ואם אתם מרגישים כעניים, כי האי שוויון פה הכי מטורף במערב, חוץ מארצות הברית, אז אתם מתנהגים כמו עניים. ואם אתם מתנהגים כמו עניים, אתם לא לוקחים סיכונים, אתם לא יוזמים, אתם לא צורכים. והופכים את כולנו לעניים. אז לשר אוצר ולקובע מדיניות כלכלית שרוצה להאיץ את הצמיחה ואת הרווחה בישראל, מאוד יעניין אותו שאתם תרגישו עשירים או עניים פחות, ואז מה תעשו? תיזמו, תצרכו, תפעילו את גלגלי המשק. אז זה מאוד מעניין אותנו. ומה אנחנו רואים? שהאי שוויון פה הכי גרוע. מצד שני, זה גם אומר שאם נצליח להקטין את האי שוויון, זה ייצר מנוע צמיחה מאוד משמעותי. תזכרו את זה, לא לשיעור הזה, להמשך. ובכל זאת, אם נקבל את הביקורת, בפחות בצורה חלקית, כי גם אני אמרתי שזה לא 100% היחסי, נכון? אמרנו בין 60 ל-67. אז לפחות שליש, אם לא 40%, שייך להכנסה אבסולוטית. אז להסתכל רק על היחסי זה גם לא נכון. ולכן הקבוצה השלישית אומרת, בואו נסתכל על איזה שהם מדדים משולבים. זאת אומרת, מדד שמשלב גם את היחסי וגם את האבסולוטי. וגם פה יש לא מעט מדדים. הבולט שבהם, המפורסם שבהם, ולדעתי גם... אם אנחנו נאלצים לבחור רק מדד אחד, אז הוא גם החשוב שבהם, אבל שוב אני אומר, עדיף להסתכל על המכלול, הוא המדד שנקרא מדד קו העוני או שיעור העוני. מדד קו העוני משלב הכנסה יחסית עם אבסולוטית בצורה של נוסחה, והנוסחה היא הנוסחה הבאה. לוקחים בכל מדינה את ההכנסה החציונית. זה לא ההכנסה הממוצעת, הממוצעת היא יותר גבוהה ממנה. למשל, ההכנסה הממוצעת בישראל היא בערך 9,500 שקל. ההכנסה החציונית היא בערך 6.5. בערך, אני לא זוכר בדיוק את המספר. אגב, למה הממוצע יותר גבוה מחציוני? כי בחציוני אני לוקח אנשים ומחלק אותם חצי למעלה, חצי למטה. בלי להסתכל על גובה ההכנסה. רק איפה זה חותך אותם באמצע. בממוצע, אני גם סופר את ההכנסה, אבל אל, החצי שלמעלה של הוא מנניח 9,000 עד 10,000 שקל ועד מיליונים. אז הוא תורם יותר לממוצע מאשר אלה שהם מ-9,000 עד אפס. בסדר? לכן הממוצע ב-9,500 שקל הוא בערך תחילת העשירון השמיני. 70% אחוז מהאוכלוסייה הרוויחו פחות מהממוצע. אז אנחנו לא לוקחים את תש... הממוצע, איפה שחותך 70%, אחוז, לוקחים את ה-50%. אחוז. עכשיו, אחרי שלקחתי את ה-50%, אחוז, אני מכפיל את זה עוד פעם בחצי. לא לוקח את הקו של ה-25, אני לוקח את ההכנסה שיוצאת, הכנסה חציונית, ההכנסה שחותכת את האוכלוסייה לשני חצאים, כמה שיוצא, 6,500 שקל, חצי מזה. וזה ההכנסה לנפש, מבוגר. עכשיו, כמובן שאם אני שני בני, אה, בני זוג במשק בית, אז בין הזוג השני צריך טיפה פחות, כי יש פה איזושהי יעילות, לא צריך שני בתים, נכון? יש איזושהי יעילות בזוג. אז טיפה פחות, מוסיפים לו לא עוד 3,200 שקל, אלא עוד 3,000. ועכשיו נוסף ילד, אז כל ילד סופרים אותו. אבל לא צריך שלושת אלפים בשבילו, אלא צריך טיפ פחות. יש איזשהו תקנון, נדמה לי הראשון אלפיים, השני אלף חמש מאות, השלישי אלף, אני לא, אני לא זוכר בדיוק את המספרים. אבל בקיצור, יש איזושהי נוסחה שמתקננת לפי גודל המשפחה. אז עכשיו, עושים תחרות קפיצה על גובה. שואלים אותך, אתה זוג, זוג פלוס אחד, פלוס שניים, פלוס שלושה, פלוס חמישה, פלוס שמונה עשרה, לא משנה. אתה בשבילך, קו העוני זה בגובה הזה. בסדר? יאללה, בוא נראה. אתה מדלג מעליו או לא? ההכנסה שלך יותר גבוהה או יותר נמוכה? יותר נמוכה, אתה עני. אתה וכל הילדים שלך. בסדר? ככה עוברים אחד אחד. בישראל, אגב, הממוצע המערבי היה לפני המשבר של 2008 פחות מעשרה אחוזים. אחרי המשבר של 2008, הוא עלה ועדיין לא ירד מספיק, לכן היום זה באזור 14 15 אחוזים, 15 נניח. אצלנו היה ונשאר 22 אחוזים. כמעט רבע מאוכלוסייה מתחת לקו העוני. רבע מאוכלוסייה. עכשיו תשימו לב עוד דבר, אצלנו זה קבוע. עוד דבר שתשימו לב, שאצלנו נתנו לנו הנחה. למה נתנו לנו הנחה? לא לקחו את ההכנסה החציונית בכל המערב כקבוצה אחת, אלא כל מדינה בחרו את ההכנסה החציונית שלה. עכשיו, כיוון שאצלנו ההכנסה הממוצעת וגם החציונית היא מהנמוכות במערב, בוודאי במונחים של כוח קנייה, נכון? אז בפועל שרטטו לנו קו עוני נמוך. אם היו מסרטטים לנו את קו העוני לפי החציון של כלל המערב, ה-22 היה מגיע ליותר מ-30 לדעתי. לא בדקתי, אבל אני מהבטן מנחש. יתר על כן, לוקחים את ההכנסה הנומינלית, לא משקללים פערי מחירים. אם תשקלל גם פערי מחירים, מה תגיע עוד יותר. למעשה, מעמד הביניים בישראל חי. ברמת חיים שמתקרבת לקו העוני במערב, או לפחות בחלק ממדינות המערב. כך שהמצב הוא עוד יותר חמור אם אתה מבין לעומק את החישוב. בואו נסכם. הבנו היום שאנחנו משווים את עצמנו למערב פשוט כדי להשוות למה אפשר להפיק באמצעות מדיניות כלכלית נורמלית. וכאשר אנחנו משווים את זה אנחנו רואים שיש פער גדול בעוני או בעושר בינינו לבין המערב. הפער, גודל הפער תלוי באיזה מדד אנחנו בוחרים, אבל בכל מדד אנחנו נמצאים בתחתית והיחידים שמככבים בכל המדדים כולם, ובוודאי בחשובים שבהם. ולכן אין מנוס מהמסקנה הכפולה, אחד, חס וחלילה, חס וחלילה, בשום פנים ואופן, לעבור. מה פירוש לעבור? זה הייאוש ששייך לשיעור שלוש, אבל אנחנו צריכים להגיע גם לשיעור תשע, הבנייה, התקווה, הבנייה מחדש, התקווה, כיוון שתקשיבו מה, מה המסקנה השנייה, חברים. המסקנה השנייה שאם מדיניות כלכלית נורמלית יכולה להפיק פוטנציאל משמעו... הרבה יותר משמעותי ממה שאנחנו מפיקים היום, זאת אומרת ששינוי נמצא בידינו. אם הייתי אומר לכם, ואנחנו נדבר על זה לעומק במהלך השיעור הבא כשנפריך את התירוצים, אבל אם הייתי אומר לכם, חברים, עד שהאיראנים לא יתגיירו, לא יעזור כלום. אז זה מייאש, כי מה זה תלוי בנו? זה לא תלוי בנו, לא משנה מה נעשה, נשאר עניים. אבל עכשיו אמרתי לכם דבר מאוד פשוט, שאני עוד צריך להוכיח אותו בשיעורים הבאים. פערים משמעותיים במדיניות הכלכלית בין, בין הרצוי למצוי פה, הם אלה שיעצרו את הסיטואציה הזו. אבל מדיניות תלויה בידיים שלנו, זו מדינה דמוקרטית, זה לא דיקטטורה. ולכן בעיניי זו מסקנה מאוד אופטימית. ‫היה טוב.